תקשיבו רגע. הכל בראש. לקח לי שנים להבין שהכל בראש. תמיד לימדו אותי שהלב הוא השולט. כל האבנים בדרך הפכו דמעות. לא היה לי צג מה שיכול להיאמת. כמה מילים ספגתי, לא היו לי כלים ונפלתי. במשקל לא עליתי, רצי נכנסתי לדעת. בתוך הצללים שקצתי, לשנות הכללים התחייבתי. אחרת יודעת שאני לא אצא מכאן. היו כל כך הרבה ימים והם רציתי להתלקט את עצמי. אי אפשר לספוג את הכאב. לא יצאתי מהבית, לא היו לי חברים מדכאים להתבטא כמו מופך מחשב. וככה זה היה במשך 16 שנה שבחרתי לנסות להתאבד, לצאת להיות מישהו אחר.